הבעיה שלנו הממשלה הישראלית לא רוצה שלום, והממשלה האמריקאי עכשיו לא רוצים שלום. הילד כזה אין לו מקום יצחק, הנה הוא משחק בכביש במחנה קלנדיה. הוא ישאל שאלה, למה החיים שלי ככה? אתה אומר לו, בגלל ההחתלל. לך לא מפריע כסבא ואבא שילד קטן מסתובב ברחוב ורואה כל הזמן רובים, קלצ'ניקוב, זה, זה, זה לא, זה לא, זה לא מפריע לילד? לא, זה, זה, זה לא, לא בעיה. זה לא בעיה משהו על הקיר. זה הבעיה, הבעיה שאין לו, אין לו מקום לחיות. אבו באסל הוא האיש שחזק היום במחנה הפליטים קלנדיה. לא מזמן השתחרר ממעצר מנהלי בישראל. החמושים כאן, אנשי גדודי חללי אל-אקסה של הפתח, שרים למרותו. והוא עכשיו מודאג מאוד מכוונת טראמפ לסגור את השלטר לסוכנות אונרה. 15 אלף במחנה, כמו מחנה קלנדיה, אין להם עבודה, אין להם שום דבר. מה יעשו? מה הם יעשו? אני חושב שיהיה אינתיפאדה בלי שום סיבה. איך זה ישפיע על המחנה? זה ישפיע נורא, אבל תמיד יש דרכים אחרים. עוד זה יביא לאינתיפאדה? זה בטוח. מה, אנשים לא ישתק... אדם שיהיה רב, מה יעשה? למה הוא עושה ככה? איפה הולכים כל האלה שעובדים בנורא? איפה הולכים? מה הם עושים? אני אגיד לך, אם אני, אין לי משהו לאכול, מה אני צריך לעשות? מחנה הפליטים קלנדיה, כשאר מחנות הפליטים בגדה וגם בעזה, מקבל שירותים מאונרה. הם שנותנים סיוע כספי לחלק מהמשפחות העניות, משלמים מסכורות למורים שמלמדים בבתי הספר במחנה, לרופאים במרכז הרפואי המקומי ולמנקי הרחובות. עבודה בישראל אין. גם אין עזרה, זה קשה מאוד. אם אני אעזות את העבודה כאן, איפה אני הולך לעבוד? הטענות נגד אונרה מתמקדות בין השאר בתפקיד שהיא ממלאת מעצם מהותה בהנצחת בעיית הפליטים הפלסטינים. המפתח כסמל הפליטות והשיבה שמופיע בכל פינה הוא רק דוגמה. עדיין אנשים גרים במחנה בגלל שמאמינים שיום יחזרו על הכפרים שלהם. בגלל זה לא מפרקים את מחנות הפליטים. לא מפרקים את המחנה בגלל זה. החק العودة بدكم ترجعوا بدكم مش ترجعوا. اه والله هي حقيقة. مش امل هي حقيقة. واحنا موعدين كمان. אונרה הוא ארגון שמנציח את בעיית הפליטים הפלסטינים, והוא גם מנציח את הנרטיב של זכות השיבה כביכול במטרה לחסל את מדינת ישראל. ולכן אונרה צריך לעבור מן העולם. כולי, שוב על מוקו במנהש על יהוד וסרוביה. אינו לארד אלנה, הום אל אג'ו החתלונה מן אלמניה ורוסיה ולדואל אג'נביה. עלמונה אנה יהוד להם מנהה. وهم اليهود ولا يهودي اصلا فلسطيني لانهم كلهم من دول اجنبيه وطردوهم على فلسطين عشان يبعدوهم عنهم. We have 270,000 children who are in UNRWA schools where they're taught human rights and conflict resolution, and if they're not in our schools then I'm sure parents in Gaza will want their kids to go to other schools. ממשרדו הקטן בירושלים מנהל האיש הזה כבר שנים קמפיין שלם נגד סוכנות האום לפליטים פלסטינים. אסור לסגור את אונרה. צריכים להכניס שינויים מהותיים באונרה. להפסיק את מערכת הלימודים שהיום זה אינדוקטרינציה למען רצח העם היהודי. בעלמון הם עדווינו. شو بعملكم بالضبط الصهيوني هم اعدائنا وهم اهم شيء لازم يسوي فيهم عمليه بيت سفر لو لمد الدبر كذا نحن لمدين راك لدبر لكتب لرشوم وين تلت تساله تو بالمدرسه بعلموكم انكم تحاربوا اليهود بيحكوا لكم عن اليهود شيء لا בקלנדיה מקווים שאונרה לא תדע קיצוצים נוספים מעבר לאלה שכבר ידעה במרוצת השנים, חוששים שזה יהיה הקש שיצית מחדש את מחנות הפליטים.